ביום רביעי למלחמת ששת הימים, צה"ל תקף את ה-USS Liberty, ספינת מודיעין אמריקאית ששטה מול חופי אל הריש. המידע על האסון סווג סודי ביותר והוסתר מהציבור, מה שתרם ליצירת קונספירציות. למשל, נטען שישראל תקפה את הספינה בכוונה כדי לגרור את ארצות הברית למלחמה. לפי תיאוריה אחרת, השמדת הספינה והמודיעין שברשותה נועדה למנוע את זליגת התוכניות ברמת הגולן לסובייטים, שהיו מסוגלים לקלוט את אותות הרדיו שהליברטי שידרה. לא קשה למצוא תיאוריות כאלה באינטרנט, אבל ספקות על טענתה של ישראל, שמדובר הייתה בטעות איומה, אפשר לשמוע גם מצד יוצאי המודיעין האמריקאי. ראש ה-CIA דאז, ריצ'רד הלמס, הודע שגם בחלוף עשרות שנים לא ברור מה עמד מאחורי התקיפה. הוא כתב בביוגרפיה שלו שלא היה לו חלק בוועדת החקירה, אך ממצאיה הוכיחו שאין ספק שהישראלים ידעו מה הם עושים כשתקפו את הליברטי.